חי וריאי, קהילתי, קהילת קודש, קהילתנו, קהילת קודש, בית כנסת הגדול בירושלים, וכל השומעים, השם עליכם יחיו. ספר שמות, ספר גלות וגאולה. התורה פותחת את הספר הנפלא הזה, של גאולת ישראל, גלות ישראל, שקודם לכן, ויקום מלך חדש המצרים אשר לא ידע את יוסף. נחלקו בגמרא במסכת סוטה. האם הוא מלך חדש ממש, או שרק חדשו גזרותיו? ממילא רב שמואל נחלקו גם כן, האם לא ידע את יוסף, עשה את עצמו לא יודע, הוא לא היה חדש ממש, או שהוא היה באמת חדש, הוא באמת לא ידע את יוסף, לא ידע להכיר את טובתו. מכאן אמרו חז"ל, כל הכופר בטובתו של חברו, כאילו כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. שהרי הוא ידע את מי יוסף, ואף על פי כן הוא אמר, מי השם אשר אשמע בקולו. חז"ל אומרים את זה במדרש, שאדם פוגע בזיו יקונין של המלך, מיד נענש. אומר המלך, פגע בזיו יקונין שלי, למחר עושה בי כך. כך אומר המדרש, האדם, הצלם האלוקים, הוא זיו יקונין של הקדוש ברוך הוא. אבל כאן הנקודה המרכזית היא, הכרת הטוב. לא ידע להכיר טובה לדעה הזאת ליוסף הצדיק. להכיר טובה. כל הכופר בטובתו של חברו, סופש שכופר בטובתו של מקום. פרשת השליחות הראשונה שנשלח משה רבינו למצרים, לפרעה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לך ושלחך. משה רבינו אומר, וישב משה יתרו, הקדוש ברוך הוא שולח אותך, מה אתה צריך לבקש רשות מחמיך? זה ציווי מהקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים, הפותח פתח לעברו, נפשו חייב לו. בשעה שהרועים רצו להרוג את משה, יתרו אמר לבנותיו, כי ראינה ויוכל לחם. ואפילו שחז"ל אומרים, שמה עשה אחד מכן, אף על פי כן, כי ראינה ויוכל לחם, ומשה רבנו הכיר טובה. הפותח פתח לחברו, נפשו הוא חייב לו. היה לו הכרת הטוב ליתרו. גם ששליחותו של הקדוש ברוך הוא למשה הייתה חזקה מאוד, איתנה מאוד ואיכותית מאוד. אבל אנחנו יודעים שאם אדם חייב טובה לחברו, הוא חייב לעשות את זה בכל הלב, והוא קודם לציווי הקדוש ברוך הוא. אז זה הכרת הטוב בין אדם לחברו, שפע ברכה והצלחה, חיים טובים ומאושרים וכל הישועות.